ברוכים הבאים למסלול לצמיחה פיננסית, סדרת מפגשים בשיתוף פרופיט פיננסים על ניהול פיננסי, חיסכון והשקעות. במוקד נדבר על הטלטלה האחרונה בשווקים ועל היוזמה של משרד האוצר שמסירה את ענף החיסכון בישראל. איתנו היום דניאל כהן, מנכ"ל ושותף בקבוצה. אהלן דניאל. אהלן מר. דניאל, תוכל לספר על עצמך קצת לטובת מי שפחות מכיר? בטח, 25 שנים בענף, עד לפני שנה וחצי הייתי משנה למנכ"ל בפניקס, בין היתר בפניקס ניהלתי את תחום חיסכון ארוך הטווח, הייתי יושב ראש דירקטוריון של קרן הפנסיה והגמל בפניקס, הקמתי שם חברה יחד כמובן עם אייל, לניהול האלטרנטיב של הפניקס, כל קרנות ההשקעה התקבצו תחתיה, כל הזרועות ההפצה של הפניקס היו תחתיה, גם הישירים וגם ההפצה באמצעות סוכנים. ניסיון עשיר, באמת כמו שאמרת, 25 שנה. תודה. בתור חברת פיננסים גדולה, אתה יודע, אנחנו רואים עכשיו מה קורה בשווקים, עליות, בעיקר ירידות דווקא בימים האחרונים. אתם מקבלים גל של פניות ששואלים אתכם מה עושים עכשיו? בוודאי, לא רק שאנחנו מקבלים, הסוכנים שלנו מקבלים, אנחנו אפילו, הסוכנים שלנו פונים, המתכננים הפיננסיים פונים אל הלקוחות שלנו, ומדברים איתם, וחוזרים שוב על אפיקי ההשקעה והסיכון, ומרגיעים אותם, או משנים בהתאם לצורך של המשקיעים, ומזכירים להם שההשקעות הן לא לטווח של יום-יומיים, חודש או חודשיים, אלא בסך הכל לטווח ארוך זמן, חלק בתהליכי השירות והייעוץ, או העטיפה שאנחנו מעניקים לכל הלקוחות שלנו, באמצעות המתכננים הפיננסיים, זה שמירה עליהם גם בימים האלו, שלא יעשו את השטות המתבקשת והמהירה שהיא לברוח מהשוק, שהוא טיפה מתנדנד. ואנשים רוצים לעשות את זה? כאילו אנשים מתקשרים, אומרים אולי עכשיו זה הזמן שלי דווקא לעבור, להנזיל את הכסף? הלקוחות של המתכננים הפיננסיים בפרופיט הם לקוחות שמבינים, הולכים איתם הרבה מאוד שנים, והם רגילים ומכירים כבר תנודתיות בשוק ההון, והם סומכים על האיש המקצוע שיושב איתם כבר שנים ומלווה אותם, ואני חושב שגם אם יש רצון כזה, אז אנחנו יודעים להרגיע ולהשתלט עליו. אם אני צריך לבקש ממך עצה אחת היום, לבן אדם כזה שרואה את החיסכון שלו היום פחות 10% וקצת מפחד וחושב מה לעשות? אז העצה הכי גדולה זה שוב לשבת עם המתכנן הפיננסי, לנשום עמוק ולתכנן שוב את מרכיבי הסיכון של הכסף ולאורך הזמן שהוא נדרש. זה יכול להיות שנעשו שינויים במרכיבי הצורך של אותו לקוח לכספים שהוא השקיע, ואז בהחלט צריך לבצע התאמות, אבל בהנחה שהוא השקיע את זה לטווח ארוך, אם זה בקופות גמל, אם זה בוודאי בפנסיה או באפיקים אחרים, אז הוא יכול להיות רגוע ולנשום עמוק ורק לקוות שהגל הזה יעבור, כי אחרי כל חורף בקיץ. באופן כללי, אתם מוטים היום יותר לבתי השקעות או לחברות ביטוח, אתם מנהלים סד מאוד רחב של מוצרים פיננסיים, מקופות גמל, דרך פנסיה ועד ייעוץ ממש אישי ללקוחות. אנחנו מוטים למה שהלקוח שלנו צריך. אנחנו עובדים עם כל בתי השקעות, אנחנו עובדים עם כל חברות הביטוח, אנחנו בעצם ברוקרים לחלוטין. אני מזכיר גם שפרופיט היא גוף בלתי תלוי, אנחנו לא שייכים ולא בבעלות של אף גוף מוסדי או יצרן כלשהו, ואנחנו בהחלט זוכרים את זה. אנחנו מרשים לעצמנו להגיד שאנחנו בפעילות שלנו, שהיא פעילות מאוד מאוד גדולה ומשמעותית, בכספים שמנוהלים בישראל, גם בגמל וגם בפנסיה, אנחנו מרשים לעצמנו להגיד שאנחנו אחראים על חלק מהתזוזה של לקוחות מהקרנות פנסיה המסורתיות שהיו בשליטה של חברות ביטוח, בעצם למעבר שלהם, אלה מקומות שהם לפעמים מתמחים יותר טוב בניהול ההשקעות שלהם, בניהול הכספים, וגם כמובן נותנים דמי ניהול זולים יותר, וייצרנו תחרות מאוד גדולה על ידי מעבר של כספים מקרנות של חברות ביטוח לקרנות שנשלטות על ידי בתי השקעות. ובמבט פרספקטיבה ארוכה, זה הוכיח את עצמו? פרספקטיבה ארוכה, אין בכלל ספק שהתחרות שפרופיט יצרה ושהיא חלק ממנה, יצרה ללקוח בכמה מקומות ערכים אדירים. אחד, זה הורדה משמעותית מאוד של דמי הניהול, אני חייב להגיד, זה לא רק אנחנו, יש רגולציה שלמה שעטפה את הדבר הזה, זה מקום טוב גם להגיד כל הכבוד לרגולטור, גם הנושא של קרנות ברירות מחדל, גם הנושא של הפרדת דמי הניהול מעמלת הסוכן, ועוד הרבה דברים שהרגולטור הוביל, אבל בסוף... מי שלא יודע, כאילו בוא נגיד, דמי הניהול בפנסיה היו לפני 10-15 שנה, על כמה הם עמדו? 6% ו4%, 6.4 זה נקרא, והיום הם בממוצע 1.8 ו-0.18. ואם בוחנים את זה לאורך שנים, זה...
עשרות עד מאות אלפי שקלים, אולי אפילו יותר מזה, ללקוחות בעלי הון יותר משמעותי, לאורך שנים לפנסיה שלהם, זה מאות אלפי שקלים חיסכון. ואני מניח שזה לא רק דמי ניהול, כי בכלל היו שינויים בהרגלים. בוודאי, כשמתייצר תחרות הוא מתייצר על המוצר. ואם יש לך 4 או 5 חברות שבעצם מנפיקות אותו מוצר, כי פנסיה זה מוצר ג'נרי, שהם סביב הבנצ'מרק של ההשקעות, כשבאים עוד שחקנים, שבתי השקעות רעבים, קטנים, מתחילים גם עם כסף קטן, גם זה צריך לזכור, ויש להם יכולות שונות לפעמים בהשקעות, אגב, יש יתרונות וחסרונות, אז זה גם יכול לתחרות גם על המוצר עצמו, שרמת התשומת לב של אנשי ההשקעות ושל החברות לתוצאות ההשקעות היא אחרת לחלוטין, ואנחנו רואים את זה כל יום. גם פה השפיעה רגולציה על פרסומים חודשיים ומיקומים בטבלאות ופרסום באינטרנט, בגמלנט, בפוליסנט ובפנסיונט, שכל חודש בעצם את התוצאות. הדברים האלה מעודדים תחרות. אני מניח שזה הופך את העבודה שלכם ושל האנשים שלכם להרבה יותר מורכבת, כי אנשים כל הזמן רואים בכל מיני מקומות, גם כל מיני דירוגים שונים. חברה אחת אומרת, אני מקום ראשון פה, ואחרת אומרת, לא, אבל אני מקום ראשון שם, ובעיתון רואים משהו שלישי. אין ספק שאתה צודק, זה מורכב, אבל זה המקצוע שלנו. והמקצוע שלנו בסוף לקחת את כל הפאזל הזה, שיש בו מאות או אלפי חלקים לפעמים, והייתה עוד רגולציה לא מזמן של מסלולי השקעה שהיצע עוד מורכבות, לקחת כל הפאזל הזה, ובעצם לשטח אותו, להביא אותו עם 2 מרכיבים, 3 מרכיבים ללקוח, למה שמתאים לו. אנחנו בפרופיט. פחות מאמינים במסלולים שהם מסלולי קצה, שמתמחים רק אפילו ב-S&P, אפשר לראות את התיק שלנו, הוא ממש ממש לא S&P, רוב התיק שלנו הוא במסלולים כלליים, ועם טיפה זליגה למסלולים מתמחים של ישראל או מניות או דברים כאלה, לפי אופי הלקוח. אנחנו מאמינים בפיזור מאוד גדול, והמסלול עם הפיזור הכי גדול הוא המסלול הכללי, שיש בו גם את מרכיב חול, יש בו גם S&P, יש בו גם נאסד"ק, יש בו גם לא מעט ישראל, תלוי בחברה היצרנית, יש בו גם אג"ח קונצרני, יש בו גם אג"ח ממשלתי, יש בו גם לא שכיר, יש בו גם מט"ח וגם שקל, יש בו הכל מהכל, וזה נכון שכשיש עליות נורא גדולות במניות, אז אולי הוא טיפה יעשה פחות, אבל כמו שאתם חווים היום, הוא גם עושה קצת פחות יורד כשיש תנודתיות מאוד גדולה, ואנחנו רוצים לשקף יציבות ומשמעות ללקוחות שלנו. אתה יודע, באוצר עכשיו מדברים על רפורמה מאוד גדולה בעולמות החיסכון, לטובת מי שפחות מכיר, אז הם מדברים על לקחת את כל מוצרי החיסכון, לאגד את כולם תחת פלטפורמה אחת, לאחד תנאי מיסוי, בסוגריים, אולי גם לקצץ קצת תנאי מיסוי. אתה יכול לתת עוד קצת פרטים על מה הם רוצים? בסופו של יום הייתה כוונה טובה לוועדה, והכוונה הייתה לבוא ולבדוק בעצם את התחרות האמיתית בשוק, אם היא מתקיימת כשהיצרנים המובילים, חברות הביטוח המובילות, שולטות בעצם, בחלק מהמקומות ב100%, בזרועות ההפצה שלהם. גופים שמנהלי הסדר מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד משמעותיים, נשלטים באחוזים מאוד מאוד גבוהים על ידי חברות ביטוח בדרך כלל, והוועדה באה לבדוק אם יש לזה השפעה על התחרות, על המחיר ללקוח, על השירות, על המוצר, על הדברים האלה. לדעתי יצאה עם מסקנה אחת שאין השפעה, השנייה, שאני חושב שזו מסקנה פחות נכונה, והשנייה היא שצריך לטפל רגע בערוץ ההפצה שנקרא סוכני ביטוח. את כל מה שאמרתי קודם על המחיר ועל השירות ועל התחרות ועל הברוקריות, אי אפשר לבצע בלי סוכן ביטוח. כי אם אתה נשלט על ידי חברת ביטוח, בסוף זה לא משנה מה יגידו, והייתי שם, ואני לא מדבר חס וחלילה על הפניס, אני מדבר על התחושה הכללית. אתה אמור לרצות את הגוף שאתה עובד בו, גם לרצות את הגוף שאתה עובד בו, ואם החברה היא טובה והמוצרים שלה טובים, אז מן הסתם אתה תמכור אותה יותר מאשר מוצרים לאחרים, ואז זה יכול להיווצר, מוצרים של חברות אחרות, ויכול להיווצר מצב שרוב העסק הולך לחברה מסוימת, וגם כשהיא מתנדנת, אתה עדיין תנסה לעזור לחברת האם שלך. זה אנושי, זה הגיוני, זה אפילו גם מקצועי, אין חברה רעה בישראל שאי אפשר למכור ואסור למכור אותה. הדבר הזה שוב מייצר חוסר תחרות, חוסר אפשרות לאחרים לצמוח ליד. מה שסוכן ביטוח, שהוא ברוקר, שהוא לא בשליטה של אף אחד, בוודאי שבלתי תלוי ויכול לבצע את זה. אגב, אני חייב להגיד לך שאנחנו, כמו שאמרתי, העברנו הרבה מאוד עסק מחברות ביטוח בפנסיה לבתי השקעות. אפשר לבדוק את זה, זה נתונים מדידים ואובייקטיביים ומוכרים. בתי השקעות משלמים משהו כמו 40-50% פחות מחברות ביטוח. אז כל מי שבא ורץ אחרי האמרה הפופוליסטית הזאת, שסוכן הביטוח דואג רק לכיס של עצמו ושל המשפחה שלו, זה נכון, זה חלק מהעסק, לדאוג למשפחה כמו בכל עבודה, אבל בהחלט עובדתית, וזה תזוזות של מאות מיליונים ומיליארדים. סוכני הביטוח בפרופיט בכל אופן, דאגו מאוד מאוד לצרכן שלהם ולקחו אותו למקום שנכון לו להיות. אז למה שבסוף שקוראים את מסקנות הוועדה, ואגב דוח שהם הוציאו שבוע לפני גם עוסק באותו נושא, הם מציירים את סוכני הביטוח
קצת פחות, איך נגיד את זה, קצת פחות לטובת הלקוח, אבל זה מייצג או שזה בסוף לקחו איזושהי קבוצה קטנה ומכילים את זה? אני מניח שאין סטטיסטיקה של קבוצה קטנה או גדולה, יש איזה אווירה פופולרית, זה כמו לדבר על מס הכנסה או על עורכי דין, אבל בסוף, אז ככה אפשר גם לדבר על סוכני ביטוח. לצערי, כמו בכל מקום, בגוף, במקומות שבהם אלפי סוכנים ואלפי מתכננים, אז יש גם קבוצות שמבצעות תהליכים לא נכונים מול הלקוחות שלהם, וזה היה בעבר, זה נמצא גם היום, וזה גם יהיה בעתיד. זה אני לא חושב שיהיה אפשר לשנות על ידי הרגולציה הזאת. הרגולציה הזאת תפגע קודם כל, ובעיקר באוכלוסיות החלשות. משרד האוצר עשה את קרן ברירות המחדל, ודבר מדהים, הוא בעצם נתן פתרון הוא בעצם ייצר את התחרות על דמי ניהול לאוכלוסיות שלא יכולות היו לייצר את זה לבד, ופתר להם את זה באמצעות ברירות מחדל. קרן ברירות מחדל זה פשוט קרן שהדמי ניהול בהם נמוכים, ואתה מצטרף אליה אוטומטית, זה בעיקר נכון לכל מיני מקצועות שמרוויחים בהם קצת פחות. ללקוחות שלא נדרש בעבורם ייעוץ. בגדול זה, אני לא רוצה לכתוב בדיוק, אבל נניח משכר של 10,000 שקל ומטה. הלקוחות האלה לא היה להם כוח מול חברות הביטוח, הם לא יכולים להוריד את הדמי ניהול, כי אתה בא עם שכר של 10,000 שקל, עם צבירה של 70, 80, 120 אלף שקלים, אין לך שום כוח מול חברת ביטוח, וסוכן הביטוח, אם לא סוכן הביטוח תטפל בך, אף אחד לא יוריד דמי ניהול. לקחו משרד האוצר, את כל הקבוצה הזאת, בעצם פתרו את זה, דרך אפשרות הצטרפות ישירה, לקרנות ברירות מחדל, והוזילו את דמי הניהול. הסוכנים נשארו לטפל איפה שיש להם ערך, הסוכנים שלנו, שיש להם ערך, זה בעלי שכר משמעותי גבוה, כי בשכר של 12,000 שקלים, זה נכון שתמיד יש מקום לייעוץ, אבל היכולת שלי לתת ערך אמיתי ללקוח שלי, בשכר של 10-12 אלף שקל, בוודאי ומטה הוא מאוד מאוד נמוך. כי ברירת המחדל היא, אתה נמצא תחת התקרות, תלך לקרן הפנסיה, קרן פנסיה של ברירת מחדל, ותשים את זה שם. ללקוח שמרוויח 40 אלף שקלים ו50 אלף שקלים ו60 אלף שקלים, ויש לו הרבה מאוד כוח, בכל מקרה, גם מול הסוכן וגם מול דמי הניהול, שם הוא צריך את הייעוץ האמיתי ואת התכנון גם להמשך. ומה אתה חושב על מה שהם רוצים לעשות בנוגע להטבות המס? הם באים היום ואומרים, בוא ניקח את קופת הגמל להשקעה, שזה מוצר שנכנס רק לפני פחות מ10 שנים, והוא נותן הטבת מס מאוד משמעותית, ואומרים, גם בוא נגביל את הסכום שעליו תקבל הטבת מס, אבל גם תוכל לפתוח את הקופה רק מגיל 18, זאת אומרת שאם עכשיו אתה רוצה לפתוח לילד שלך בגיל 0, אתה תפסיד 18 שנים שבהם יכולת לעשות תשואה מאוד מאוד גדולה. יש פה, לדעתי, אינטרסים שהם הרבה מעבר רגע לחוסך, או באיזה גיל ובאיזה מיסוד. יש פה אינטרסים של כספים שיוצאים מגופים מנומנמים, שנקראים בנקים. הגופים האלה, הרבה מאוד שנים, שולטים על המבוטחים, שולטים עליי, שולטים על הלקוחות, על הילדים שלי. ושם הכסף הולך בדרך כלל, עובדתית, אפשר לראות את הכספים בפקדונות שנמצאים בחשבונות הבנק, את הכספים בעו"ש שלא מקבלים ריבית. עם ישראל עדיין ממשיך להיות נאמן מאוד מאוד לבנקים. כל מה שאתה מדבר, קופות גמל להשקעה, חיסכון לילד, מה שאני מדבר עם מתכננים פיננסיים, זה בסופו של יום לוקחים כסף מהבנקים שהם פחות תחרותיים מהם כלפי הלקוח, כי ללקוח יש פחות כוח אליהם, ומוצאים את זה למקום אחר, שנותן להם תשואה וערך אמיתי לכסף שלהם. זה המוצר, בסוף מה אתה משיג על הכסף? לא מי רק מנהל את הכסף, זה גופים מאוד מאוד טובים, בתי ההשקעות שאנחנו עובדים איתם וחברות הביטוח, והבנקים מנומנמים. העולם הזה של גמל להשקעה נחסם ב-70 ו-80 אלף שקלים, בעיניים שלי, בלי שום סיבה בעולם. למדינה יש אינטרס אדיר שאני אתחיל לחסוך לילד שלי שהוא בגיל שנה, כדי שפעם הוא יוכל לקנות דירה בישראל, ולא משנה מי אבא שלו, איך קוראים לו, כי כל אחד צריך לדעת להשקיע, כדי לצמצם את הפערים בין הילדים שמגיעים לגיל 20 ו-25. זה אינטרס של המדינה, שלא זה יחסם ב-80 שקל בשנה לכל תעודת זהות, שיעשו את זה 250 שקל בשנה, כמו שזה היה צריך להיות בהתחלה, במקור שלו, שיתנו את זה מגיל 0, שכל משפחה תוכל להפקיד 200 שקלים לילד. אין שום סיבה בעולם שלו. הם תמיד יבואו לך עם הטיעון שבסוף זה מוצר לעשירים, ואנחנו רוצים להיטיב עם כלל האוכלוסייה. במוצר לעשירים בעצם לא נותנים לעשות את זה לאלה שיש להם פחות, לא נכנס לעני או עשיר, אבל כשאתה אומר מוצר לעשיר, אתה בעצם חוסם את מי שרוצה שפעם לצמצם ולהיות עשיר, לתת לילדים שלו הזדמנות אחרת. ההזדמנות הזאת לא יכולה להיות אם אתה לא מתחיל לחסוך באפיקים שהם פטורים ממס ושיש בהם הטבות ממס, מגיל 0 לילדים. את זה העשירים יודעים יותר מכאלה שיש להם פחות. אם הרפורמה הזאת תעבור במתכונת שלה, אמנם זה עכשיו רק המלצות ביניים ועוד יש זמן, אז גם קרנות הנאמנות בעצם ייכנסו לעולמות האלה של הפלטפורמה לצד קופות גמל להשקעה, לצד פנסיה.
זה אומר בעצם שנראה אתכם, את המתכננים הפיננסיים, גם בעולמות של קרנות הנאמנות? אני חושב שבסופו של יום היום מתכנן פיננסי יכול וצריך לראות את כל תמונת הפורטפוליו של הלקוח, כדי לתת לו בעצם ייעוץ אמיתי, גם לטווח קצר, גם בינוני וגם טווח ארוך. אני לא רוצה באמת להיכנס למבנה הזה, כי יש בזה יתרונות, יש בזה גם חסרונות. צריך להתמקצע הרבה יותר כדי לטפל בקרנות, ולהיפתח לשוק הזה שהוא לטווח קצר. גם אני חושב את זה, ויש לי אינטרס אדיר להגיד, כן, בוודאי אנחנו יודעים לעשות הכל, אבל זכור, הנאמנות שלי ללקוח, שלנו לסוכנים, למתכננים שלנו, ודרכם ללקוחות שלנו, אנחנו לא רוצים שהם יטעו, כי טעות שלהם אחרי זה משפיע על הלקוח. אני חושב שלמתכננים הפיננסיים יש עוד הרבה דרך לעבור, ואם זה יקרה, צריך לדעת להעביר אותם את הדרך בצורה נכונה, כדי שלא יעשו טעויות, כדי להגיע ולטפל בעוד אפיקי השקעה. אני חושב שהם, שלנו בכל אופן, נמצאים בכיוון. מה זה אומר דרך? זה אומר כאילו רישיונות נוספים, זה אומר קורסים נוספים, הכשרות? הקורסים ורישיונות הם משהו טכני, שבוודאי אולי צריך לעשות ולסדר. אני חושב שצריך להשפיע עוד יותר על ההכשרה שלהם ongoing. זאת אומרת, זה שנותנים למישהו רישיון בגיל 30, כי הוא עבר 8 בחינות, ואחרי זה ב-ongoing לא עושים איתו כלום, הכשרות אולי, ודברים צריך להמשיך להשאיר את הידע, להתמקצע, חידושים, מוצרים חדשים שיוצאים. יש כל מיני בשוק שאתה יודע, אני לא יודע אם בנקאים מבינים אותם, או יועצי השקעות, כל מיני מוצרים שהיו בעבר, חוזרים היום, בהתאם להתפתחויות בשוק ההון, ולצרכים של הלקוחות. אתם עושים את זה, אני מניח. אנחנו עושים את זה כל הזמן, עוד פעם, למה שאנחנו אחראים עליו, ויודעים ומורשים לשווק. כיום. כן. דניאל, תודה רבה. תודה רבה. עד כאן עוד מפגש במסלול לצמיחה פיננסית. ניפגש בחודש הבא.